אני מצפה ש... אני אמרתי שמאוד מעניין לי מה אביב יעשה. כי יש לי חיים מוסיקליים, חוץ מ-The Voice, ומה שאני רוצה אני יכולה לעשות חוץ מ-The Voice, ומאוד מסקרן לי מה, להמציא משהו עם אביב, מה הוא יציא לי, איזה שירים ואיזה עיבודים. הוא מדהים, הוא מדהים. יש לו הרבה מה כאילו ללמד, והוא גאון. אני ממש אוהבת אותו. Okay. כאילו אני לא, אני אוהבת אותו, אני אוהבת אותו. באמת, מהלב. האהבה האמיתית של כאילו בין... תלמיד למורה, בין כאילו... מתמודדת למנטור. כן, מתמודדת למנטור. הוא מדהים. אז אוהד, איך זה לעבוד עם אביב, שהוא גם חבר, גם מנטור? מאוד מקצועי, אני חייב להגיד. זה לא... כאילו מן הסתם, אולי יש לי פחות כזה קרח איתו, מאשר אנשים שלא מכירים. אבל אנחנו לא... כל מה שקשור למוזיקה זה מוזיקה, נטו. מדהים, מדהים. אביב מוזיקאי ענק, ואני חושבת ש... אני פשוט מחכה מאוד לרגעים שנעבוד ממש קשה כדי להביא את עצמנו הכי טוב. זה קורה. זה קורה. זה קורה. זה קורה. מאוד מעניין האמת. הוא מפתיע כל פעם מחדש באמירות שלו ובהצעות שלו וכו'. מפתיע מאוד. וואי, הוא מקסים. ממש מקצועי, הוא בן אדם חם ומשפחתי וחבל הזמן, באמת. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. רוצים לצפות בקטעים בלעדיים מאחורי הקלעים? לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.